אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של פחד מפני כישלון. האדם מפחד להיכשל. והשאלה נשאלת זה מה עושים עם פחד מפני כישלון. וכמובן כמו כל דבר, כאשר רוצים לדעת מה צריך לעשות עם איזה בעיה, צריך לנסות להבין את השורש שלה. ואם נבין ממה נובע פחד מפני כישלון, ממילא גם נדע מה לעשות עם הפחד מפני כישלון. וממילא זה אומר שהשאלה הנשאלת היא, למה בעצם אנשים מפחדים להיכשל? והתשובה לשאלה הזאת יותר פשוטה ממה שנדמה. אנשים מפחדים להיכשל אך ורק בגלל שהם טיפשים. מה זאת אומרת טיפשים? למה טיפשים? ואני אסביר את הנושא הזה יותר טוב ממה שנדמה. העניין הוא די פשוט. כישלון פירושו שהאדם נמצא, מה זה נקרא כישלון? כישלון פירושו שיש לאדם איזה מטרה, והוא חושב שאם הוא ישיג את המטרה הזאת יהיה לו טוב, ואם הוא לא ישיג את המטרה הזאת יהיה לו רע, ואז האדם חושש שמא הוא לא יצליח להשיג את הדבר הטוב שהוא רוצה להשיג. ואם הוא לא ישיג את הדבר הטוב שהוא רוצה להשיג, לכן הוא חווה פחד מפני כישלון. עכשיו, למה מדובר פה על עניין של טיפשות? למה אמרתי שבן אדם שמפחד להיכשל הוא טיפש? משום שמצד האמת, אתה לא צריך להצליח. זאת אומרת, אם בן אדם היה מתייחס לחיים כמו למשחק ולא יותר מאשר משחק, והיה מבין שמצד האמת הכל טוב בכל מקרה, בכל מצב, בכל מקרה הכל טוב, והמטרות שהוא מציב לעצמו בחיים לא יותר מאשר משחק, הם לא פחות מאשר משחק ולא יותר מאשר משחק, ממילא האדם הזה לא היה מפחד להיכשל. כי למרות שגם במשחק אתה מפחד להיכשל, אבל אף על פי כן זה לא באמת אתה מפחד להיכשל, כי זה רק משחק, מה זה משנה אם זה יהיה ככה או ככה. אם אתה לוקח את המשחק יותר מדי ברצינות, אז אתה מפחד להיכשל. אבל אם אתה מתייחס למשחק כמו לאל משחק, בסדר, אז ניכשל, נצליח, מה זה משנה, זה רק משחק. והטיפשות של האדם גורמת לכך שהוא יאמלל את עצמו במו ידיו. מה זאת אומרת יאמלל את עצמו במו ידיו? הרבה אנשים אומרים לבן אדם, אתה צריך להציב לעצמך מטרה בחיים. מטרות בחיים, תציב לעצמך מטרה בחיים. תחליט מה אתה רוצה. כל מיני סיסמאות נבובות כאלה ואחרות. ולמה הסיסמאות האלה מאמללות את האדם במו ידיו? למה כשבן אדם מציב לעצמו מטרה בחיים, הוא בעצם מכניס את עצמו, הוא מתנדב מיוזמתו החופשית להיכנס לגיהנום? כי בן אדם שאין לו מטרה בחיים, שבאמת אין לו שום מטרה בחיים, הוא הרבה יותר מאושר מבן אדם שיש לו מטרה בחיים. ובן אדם שאין לו מטרה בחיים הוא בדיכאון, זה רק בגלל שהוא מחפש למצוא מטרה בחיים. אבל אם הוא באמת לא היה לו שום מטרה בחיים ולא היה אכפת לו, לא אכפת לו מה המטרה, לא אכפת לו יש מטרה, אין מטרה, זה לא מעניין אותו בכלל, אז הוא לא יכול להרגיש רע. כי רע אפשר להרגיש רק כאשר רוצים משהו ואין אותו. אם אין שום דבר שאתה רוצה, אז איך יכול להיות לך רע? ממה אתה מרגיש רע? ואנשים שאין להם מטרה בחיים הם מרגישים רע, זה רק בגלל שיש להם מטרה בחיים. המטרה שלהם זה למצוא מטרה בחיים. ומאחר שאין להם מטרה בחיים, הוא אומר, אני בדיכאון, אין לי מטרה בחיים, אני לא יודע למה אני חי. נכון, כי אתה עדיין יש לך מטרה, אתה עדיין מחפש למה אתה חי. אבל אם פשוט היית חי, בלי שום מטרה, אז לא היה שום שאלה. וכשאומרים לבן אדם, תציב לעצמך מטרה בחיים, בעצם מאמללים אותו. כי ההגדרה של מטרה פירושו להחליט שהדבר הזה טוב והדבר הזה רע. מה זה נקרא מטרה? מטרה פירושו שבן אדם אומר, אני רוצה לעשות ככה, אני רוצה שיהיה ככה. עכשיו, אני רוצה, כשבן אדם אומר אני רוצה, הוא בעצם יורה לעצמו בראש. למה הוא יורה לעצמו בראש? כי מה שאתה באמת רוצה זה להרגיש טוב. וכאשר אתה אומר אני רוצה משהו מסוים, כאשר יש לך רצון עצמי, אתה בעצם גורם לכך שתרגיש פחות טוב. כי אם יש לך רצון עצמי, אז קודם כל מי אמר שתצליח להשיג אותו? וגם אם תצליח להשיג אותו, אתה בעצם תולה את האושר שלך בסיבות. כי גם אם תצליח להשיג את המטרה שלך, עדיין אתה מרגיש לא שלמות. אתה לא יכול לחוות שלמות. למה אתה לא יכול לחוות שלמות? כי תמיד יש, כי האושר שלך הוא תלוי בכל מיני סיבות. זאת אומרת שכשבן אדם מציב לעצמו מטרה, הוא בעצם מאמלל את עצמו. מי שמציב לעצמו מטרות בחיים בעצם מאמלל את עצמו. כי המטרה גורמת לכך שתגיד שזה טוב וזה רע. ואם אתה אומר זה טוב וזה רע, בעצם ממללת את עצמך. זה כמו בן אדם שנמצא בגן עדן, והוא אומרים לו, טוב, כל מה שקורה זה טוב ואותו מידה. הוא אומר, לא, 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 מה פתאום שאני אהנה בגן עדן? אני רוצה עכשיו להגיד שזה טוב וזה רע. עכשיו, אם אתה אומר זה טוב וזה רע כמשחק, סבבה, בא לך לשחק, שחק. אבל אם אתה באמת חושב שזה טוב וזה רע, אז אתה באמת עזבת את גן עדן ועברת לגיהנום. ביום שאותו אחד אכל מעץ הדעת, אמר זה טוב וזה רע,
נפנפו אותו החוצה מגן עדן, אמרו לו, יאללה, תעבור למחלקה אחרת, קוראים לה גיהנום, תחשוב שעברת לעולם הזה, אבל מצד אמת אתה נמצא בגיהנום. ובעצם, כאשר האדם מתבונן על הדברים בעין אמיתית, וצריך להיות אמיתי בדבר, כי אם בן אדם לא אמיתי, אז הוא באמת לוקח את החיים יותר מדי ברצינות, הוא אומר, רגע, אבל אני, באמת אני צריך את זה, אבל אני באמת לא צריך את זה. ובאמת אתה צריך את זה ולא צריך את זה, אבל אם בן אדם היה מסתכל בעין אמיתית על הדברים, הוא היה קולט שמצד האמת הכל אחד. וכאשר הכל אחד, אז כל הנפרדות היא לא יותר מאשר משחק. וכאשר האדם מסתכל על החיים כאן משחק, ובאמת אתה חווה את זה ככה, לא רק אומר, כי אתה יכול להגיד את מחר, השאלה האם עכשיו מישהו מאיים עליך ורוצה לראות בך, אתה באמת חווה את זה כמו משחק, או שאתה רק אומר, כן, זה משחק, אבל אני... אבל אתה רואה את מפחד אולי אתה תמות. שאלה מה אתה באמת חווה. ואם בן אדם אבל באמת מצליח להתבונן בדבר, שבאמת זה אחד, וזה באמת לא משנה אם זה ככה או ככה, ובאמת הוא חווה את זה, אז במילה לא שייך אצלו פחד מכישלון. לא רק שלא שייך אצלו פחד מכישלון, לא שייך אצלו פחד משום דבר, כי מה אתה מפחד? עכשיו, בפועל הוא כן יפחד, אם הוא יעמוד ליד אש, הוא יפחד לא ליפול לאש. אבל הפחד הזה הוא לא פנימי, זה לא פחד שמציק לאדם, זה פחד, זה כמו משחק. ברגע שאתה, יש לך איזה מטרה של משחק, אז אתה אומר בסדר, אז אני רוצה ככה ולא רוצה ככה, אז אינסטינקטיבית אתה מעדיף שיהיה ככה ולא ככה. אבל פחד, אין דבר כזה פחד. בעצם נחזור לעניין הראשון. העניין הראשון היה זה איך להתמודד עם פחד מכישלון. ויש הרבה חוכמולוגים שאומרו לבן אדם, תאמין בעצמך, תחשוב חיובי, תהיה ביטחון עצמי, כל מיני סיסמאות כאלה ואחרות שהן לא שוות כחוט השערה. ולמה? כי הן משיגות עוד את התוצאה ההפוכה. הסיבה שאתה לא צריך להיפחד מלהיכשל, זה משום שאין דבר כזה להיכשל. הכל שווה באותו מידה. הכל, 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 הכל שווה באותו מידה. גם אם ממש תרצה, שזה לא יהיה שווה, אין מה לעשות. כל הדברים בסופו של דבר הם אחד. בסופו ובתחילתו של דבר הם אחד. ולכן, אתה לא יכול להיכשל. אין לך מה לפחד, כי אין ממה לפחד. למה אין מה לפחד? אם יקרה לי משהו רע, אבל זה לא רע. אם תבין את זה, זה לא רע בכלל. עכשיו, ברגע שבן אדם הולך לפסיכולוג או לחוכמולוג ואומר לו, טוב, איך אני יכול עכשיו להתמודד עם פחד מכישלון? הפסיכולוג אומר לו, תקשיב, תאמין בעצמך, תחשוב חיובי, תסתכל חצי הכוס המלאה, כל מיני סיסמאות כאלה ואחרות. שכמובן שבכל דבר יש איזה נקודת אמת, כן? אבל בעיקרון, בעצם הוא שוטל, הפסיכולוג שוטל לבן אדם במחשבה, שבאמת זה משנה אם תעשה את זה או את הדבר הזה. עכשיו, ברגע שאתה שוטל לבן אדם את המחשבה, כשאתה אומר לו, תאמין בעצמך, זה כאילו אתה אומר לו, כן, אני מסכים איתך באמת שיש פה איזה בעיה. שאתה צריך להאמין בעצמך, ולכן אני מציע לך לעשות ככה ולא אחרת, כדי שלא תיקשה, או כדי שתצליח יותר. ואז בעצם הוא שוטל, הוא משבש, הפסיכולוג משבש אדם את המחשבה, ובעצם גורם לאדם לחשוב שבאמת הדבר הזה יותר טוב מהדבר האחר. ואז עוד יותר המצב של אדם יהיה עוד יותר גרוע, כאן הוא נכנס לחרדה עוד יותר גדולה, ואם אני לא אצליח להאמין בעצמי, ואם פתאום אני אאבד את הביטחון העצמי, ואם פתאום יקרה לי משהו. וזה הכל טיפשות, כי אם האדם המתבונן מסתכל רגע, אבל מה האמת? מה זה משנה? זה באמת משנה ככה או ככה? מה זה משנה? זה לא קריטי כל כך. ואם האדם המסתכל בעין אמיתית, ממילא לא היה לו פחד משום דבר בעולם, כל שכן שהיה לו פחד מכישלון. ונסכם, הדרך להתמודד עם פחד מכישלון זה על ידי מידת האמת. אמת פירושו שבן אדם מסתכל בעין אמיתית על הדברים, מסתכל על דברים כפי מה שהם, מבין שזה לא באמת משנה ככה או ככה, וכאשר הוא מבין את זה, במילה אין לו שום פחד מכישלון, ובמילה הוא מציב לעצמו מטרות בחיים רק לצורך משחק ולא יותר מכך, ולמה הוא עושה את זה, זה כבר שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, לוקח את החיים בקלות ולא מפחד מכישלון ולא משום דבר, לא כי זה לא משנה. לא בקטע של כך כליל, אלא בקטע של זה באמת לא משנה, זה לא יותר מאשר משחק. ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי, שנובע מבפנים ושמאפשר לאדם ליהנות מהחיים באמת. תודה.